יפה מאוד. טראורי, היום באגף, עובר שם בקלילות את אופק ביטון, צריך להוציא רוחב טוב, איזה שער, הנה הוא מוציא, והנה השער! תגידו, בשעה טובה ומוצלחת, בנג'מין קוקו, עם שער בכורה בליגת הבורסה לניירות ערך. הנה זה בא, ומה הוא עושה? הולך להניף שלט, שאנחנו לא יכולים לדעת מה כתוב בו. קוקו תסתובב, דרי למצלמות, בכל אופן, מברוק. כפר סבא, ביתרון 1-0, ובצדק, פעולה יפה של טראורי. ונגיחה מצוינת של קוקו, שסוף סוף כובש. תראה לנו, תראה לנו את השלט. 9 דקות, 10 דקות של משחק, שליטה ברורה של הפועל כפר סבא. הם ראויים לשער הזה, הם היו הטובים יותר, הם יזמו יותר, הם תקעו יותר. סקציה נס ציונה הגיעה בכלל בלי התקפה, לא הגיעו בכלל לתוך הרחבה, והמשחק שלה לא טוב. כפר סבא בהחלט ראויה לשער הזה. 14 שערים בעונה שעברה בליגה הלאומית לקוקו. אבל תראה פה את כל המהלך הזה, כן? של הפריצה של טראורי והרמת הכדור המדויקת שלו, והוא נשאר קוקו חשוף לגמרי, לא נותר לו רק לשים את הראש ושם את הכדור ברשת.